כמה פעמים בדקתי מקומות, נפלתי על גרעינים שעשו לי רק צרות. הגעתי לקריית גת, הייתי באורות, הבנתי זה מקום לבנות איכותיות. איזה גרעין, וואי וואי, אכבר עבדיי, 3 דירות מלא תקנים וכולם פה בעי. אווירה, חשמל, לא ישנים בכלל, פרויקטים וישבנים, אורייתות פה בלי די. אולפנה וגם גרוס, רשב"י מסוע את הלב ונותנות תמיד בלי הפסקה. שבזי ורמב"ם, שחם כמובן, מועדוניות, רווחה והדרת גם. איזה גרעין! איווה! מי לא סוגרת? מי לא סוגרת? רק היום, רק היום! תזכרי, תזכרי! קומונה מהירים והתקן גרעין, משפחות שכולות מקום בלב וזה מדהים. שמעתי על עוד תקנים, צחי ועולים, גמח מועדוניות, דרך חמי וגם קשישים. איזה עיר, וואי וואי, אכבר עבדיי, היא ממוקמת בדרום ובלי